אהלן, שלום, שלום לכם עם ישראל היקר, משפחה יקרה. יש לי פה דבר מאוד מאוד חשוב להגיד לכם, שקיבלתי מצדיקים מאוד מאוד גדולים, מסר קצר מאוד לחיים. שמעתי את זה לפני הרבה מאוד שנים, ויש זמנים בחיים שאתם מגיעים למצב הזה. אז כתוב, ויוותר יעקב לבדו עד עלות השחר, שיעקב נלחם עם המלאך עד עלות השחר. יש מצבים בחיים שאדם נמצא לבד, וצריך לדעת להחזיק שם מעמד במצבים האלה. פשוט להחזיק מעמד. שמעתי את זה בשם אחד הצדיקים. הוא אמר שמי שמחזיק מעמד בדורנו הוא כבר נחשב בעל דרגה מאוד מאוד גבוהה. עד עלות השחר. מצבים שאדם נמצא בחושך, בהסתרה. אסתיר פניי ביום ההוא. וצריכים להחזיק מעמד שמה. עד עלות השחר. להחזיק מעמד. לא להישבר. לא להרים ידיים. לא להרים דגל לבן. להחזיק מעמד. זה עובר. זה נגמר. השחר עולה ומפציע. יום חדש. והכל מאחורינו. המצבים האלה שאתה נמצא לבד. לא להישבר. עד עלות השחר. ובסוף מקבלים את הברכה מהמלאך. החזיקו מעמד עם ישראל.